מה שעוד קרה, אתם שמתם דבר שבאמת השפיע על החיים היומיומיים בארץ, הייתה שביתת מורים. שביתת מורים נגמרה, אני לא יודע אם נגמרה או... כי אי אפשר לדעת, כי עוד מעט מתחילה חופשת הפסח, אז כיף להיות מורה, אה? אמא שלי מורה, היא אומרת, שני היתרונות העיקריים להיות מורה זה יולי-אוגוסט. אומרים שנת לימודים, בואו פעם אחת לתמיד ננתח מה זה שנה של לימודים. יולי-אוגוסט אין, כמה נשאר? 10 חודשים. החגים, ספטמבר, סוכות, ראש שנה, זה, הלך חודש, כמה נשאר? 9. פסח 3 שבועות, חנוכה בערך שבוע, כמה נשאר? 8. עכשיו כל החגים הקטנים האלה, פורים ויום העצמאות ואחד במאי ואחד באפריל, 7 חודשים. 7 חודשים! 7 חודשים זה גם לא נכון, ששבעה חודשים זה 28 שבתות. פחות חודש, נשארו 6 חודשי לימוד. 6 חודשים, 6 חודשים לומדים? מה פתאום? בשישה חודשים לומדים בערך 6 שעות ביום, רבע יום לומדים. זאת אומרת, בעצם לומדים 1.5 חודש. עכשיו, 1.5 חודש לומדים, מה זה? שיעורי התעמלות זה לימודים, שיעורי מלאכה זה לימודים, חוגי העשרה, מי מתעשר מהם חוץ מאלה שמעבירים את החוגים. נשאר חודש. חודש לימודים! בחודש, 3 שבועות למורים יש זכות לעשות שביתה. נשאר שבוע, מהשבוע, יום אחד התלמיד חולה, יום אחד המורה חולה, 4 ימים טיול שנתי, יום לימודים. אז שיהיה יום לימודים ארוך, ושיעלו את המשכורת למורים, נגיע... לא?